שלום כולם, כאן תום דה פיסי גיימר. היום אני רוצה לתת לכם טיפ איך לקנות משחקים בצורה טובה יותר ובטוחה יותר. לפני כמה חודשים אני קניתי את המשחק מקס פיין, וברשתות הגדולות הוא היה די יקר, אז בחרתי לקנות אותו באינטרנט. והבעיה היא שלא הביאו לי אותו אחרי חודש. אחרי שבועיים שיימנו עליהם לרעה ואמרנו שנפרסם אותם באינטרנט לרעה, אז הם שלחו לנו את המשחק וקיבלתי את המשחק מקס פיין. אבל אני רוצה להגיד לכם שהמוטיפלייר שלי לא עבד לי. המשחק בסדר, אבל המוטיפלייר לא עבד, וזה חלק מהמשחק המוטיפלייר. וגם אני רוצה להראות לכם למה הוא לא עבד. הם שלחו משלוח מאודו, שכאן כתוב for sale in India only. זאת אומרת שהמשחק, המוטיפלייר יכול לעבוד רק באודו, ואז המוטיפלייר לא עבד לי כי אני לא מאודו, כי הוא לפי ה-IP מגלים את הכל. לעומת זאת, אני הלכתי לחנות בשם קינו, ששם הם מוכרים משחקי מחשב די בזול ובצורה בטוחה, ו-100% אתם תקבלו שירות מעולה. למשל, אני העדפתי לקנות את זה קצת יותר בזול מאשר בחברות הגדולות שבת 300 שקל, משהו כזה. אז אני קניתי את זה בקינו, חנות ברמת השרון, מאוד מגניבה, מאוד כיפית, מלא משחקי מחשב, גם למחשב, גם לפלייסטיישן 3, גם לאיקסבוקס. ומה שטוב שם, שאתה יכול לנסות את המשחקים לפני זה. למשל, אתה מתלבט בין שני משחקים, Medal of Honor ו-Call of Duty Black Ops 2, או סתם משהו כזה, אתה מנסה את שניהם, ואתה בוחר, ואתה בשניהם, אתה מנסה. מה שיותר נראה לך, אתה יכול לקנות אותו, וגם יותר בזול, גם יותר בזול. ומה שקיבלתי גם, זה Limited Edition ובטלפילד 4 בטא. כאילו, בטא של בטלפילד 4, גרסה ניסיונית של בטלפילד 4, 10 דקות, משהו כזה. וגם Limited Edition. אז אני מקווה שעכשיו תלכו לקינו, וכדאי לכם מאוד לקנות שם משחקים. אני כמעט קונה שם כל פעם, אז מקווה שתפגשו אותי בקינו. יאללה, ביי.